גאים ומתרגשים לקיימה. אנו שמחים לארח אתכם, ילדי בית ספר יובלי הבשור מעוטף עזה, ומקבלים אתכם בחיבוק גדול. אנו מקווים כי תענו, תחייכו ותחזרו הביתה מלאי חוויות וזיכרונות נפלאים. אני רוצה קודם כל לברך אתכם בברכת ברוכים הבאים. אני בטוחה שבית הספר על כל הצוות שלו, מרחל המנהלת דרך גלית ואיתי, ההורים העיקריים, התלמידים הנרגשים, עשו הכל כדי שהיום הזה יהיה לכם יום מענה, מרתק. תלמדו קצת על אור יהודה, ואור יהודה תלמד עליכם, על איך אתם מרגישים. יישר כוח באמת לכל העושים במלאכה, זה לא מובן מאליו. יש לנו עוד הרבה פעילויות, אנחנו נצא גם להפסקה פעילה. ובסוף אתם תחזו בהצגה שאחד מהשחקנים הוא מורה אצלנו בבית הספר. אז אנחנו מאחלים לכם המון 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 הנאה. אנחנו נורא מתרגשים, נורא חיכינו שתגיעו כבר.